פרוגי, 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 הים כל כך כחול, אני אגר עוד פרוגי, כשהיה גדול. איך אנחנו מסבירים את הסדרה המטורפת הזאת? טיפשים בלי הפסקה? הישראלי. מה אנחנו עושים? צמים פה עכשיו את גולדה ומאיר. גולדה. מאיר, שבעצם זה צמד חברים מאוד מאוד חכמים. מאוד חכמים. תקנים במילון ומחפשים חוכמה. רואים אותנו בתמונה? אני משחקת את יון. ואני משחקת את אלי. יון הוא בעצם דוש רציני. לא נכון. זה הדמות שלי. אוקיי. הוא כאילו החתיך של המחנה והבן של בנדה, הבעלים. הוא מאוד מאוד אוהב את עצמו ואת המערה. ואני משחק את אלי. היא הצלע השפויה במחנה הצעיר. היא מתאהבת במאיר, והיא אובססיבית אליו בקטע קיצוני ומוגזם, והוא בכלל לא רוצה אותה, והיא לא מבינה שהוא לא רוצה אותה. קוראים לי בנדה, אני אבא של יון, בר ברימר, שזה כבר תפנית קצת בתפקידים שאני מקבל. בחור מאוד מאוד מצחיק, הוא הקים ואחראי על המחנה. אני משחקת את תמרה, הם הקימו את המחנה, ויש לה סיפור מאוד מעניין. היא ילדה מאוד חכמה. אני משחק את מנו, הוא אדם עם חזות מאיימת, אבל הוא בתוך תוכו רוצה להיות ראפר. הוא פילוסוף כזה, ממציא כל מיני משפטים, כל מיני מילים מטומטמות. מי הכי חשאי בקאסט שיכול להיות מרגל מצוין? וואו, אני חושב ש... אורל. קל אורל. זהו, המוח שלו חלד כמו... כן, כן, הוא שולף. אורל, כאילו, אם מחר יגידו עכשיו, אורל התגלה כסוכן מוסד, אני לא יודע מופתע. וואו, אני אגיד לך מבר גרינר, אורי לאזרוביץ', כן? אחי, אתה ראית מה קורה איתו? אתה לא ראית מה קרה מקודם? מה שקרה מקודם? אתה לא ראית מה קרה, אחי, זה היה ממש סוכן מוסד. לא ידעו מי עמד באיזשהו חלון שרואים שם אנשים. אז הם צעקו כזה, להתרחק מהחלון! וזה היה אורי לאזרוביץ', ראית אותו, אז מה הוא עשה כזה? הלך שתי צעדים אחורה, חברים, חלאס, לעמוד ליד החלון. לא גאוני! ואתה אומר לו, מה? מי לדעתך הכי לא יכול להיות מרגל ברמת האין מצב? אני. מי לא יכול באמת להיות מרגל? אורי. אורי אין מצב. ואם הוא יהיה מרגל, זה יהיה הדבר הכי מצחיק בעולם. אני חייבת להגיד שהחבר'ה פה אמרו, אני לא אגיד מי, שאם צריך מישהו שאין סיכוי שהוא יהיה מרגל, יש סיכוי שאמרו אותך. מעולה, אבל זה מה שהופך אותי למרגל טוב. כי אתה בעצם לא חושד, אף אחד לא חושד, ויגידו, הוא עכשיו זה, הוא בא לעשות צחוקים, בא לעשות זה. טאק, הוצאתי מידע, טאק, זה עשה ככה, טאק, צלם לך, טאק, זה. חושב על הכל, לילה אחי, מה, אני ילד? לא, קווין. קווין רובין. אין סיכוי שהוא יהיה מרגל. יעשה ולוגים. וואו! אני חושב שריף, בגלל הצחוק שלה. נכון. יש את הצחוק הכי חמוד בעולם, אז אתה לא יכול לעשות כזה, תביא את האקדחים. לא, לא, באמת, תביא את האקדחים. זהו. איזה סוד או פרט מפתיע הצלחת לגלות על אחד מחברי הקאסט? שבר ברימר חתיך גם בחמש בבוקר. אני גיליתי שאורי לאזרוביץ' איש לא מצחיק. זה הכל שקר. אני גיליתי שאורי לאזרוביץ' איש מצחיק. קווין בן אדם מאוד רעב. מאוד. הוא תמיד רוצה לאכול משהו. תפרו לנו על סיטואציה שבה הרגשתם מרגלים. אוי, סיטואציה שבה הרגשתי מרגל. כשאני אומר להם להזמין לי מונית, לפני שנגמרת הסצנה. חשב על זה. מה עם המונית? הבנת? אוקיי, כאילו הורים שאני התגרשו. אז עליתי למעלה בבית, לקומה השנייה. והסתכלתי כזה בתמונות של אמא שלי מפעם, וראיתי תמונות שלה עם חברים מהעבר. כאילו, היה שם תמונה עם איזה חבר מהעבר שלא הכרתי. הסתכלתי על התמונה וישר הסקתי שאמא שלי בגדה באבא שלי. ובגלל זה הם התגרשו, ואני הכבאתי את התמונה, ואני כל פעם חזרתי והסתכלתי, וניסיתי לזהות מהמישהו הזה, והסתכלתי על אמא שלי. היא לא בגדה בו. פשוט לא הסתדרו, זה קורה לפעמים. אני מבקשת שכל אחד ימציא לעצמו שם פיקטיבי, שככל נראה הוא היה בוחר כמרגל. שלוש, ארבע ו... יהודה לוי.
אותו אני. למה? תחשבי לך, זה בא טוב, זה... יו, טוני! זו איזה ג'ון, או איזה דווקא ג'רד. למי קוראים ג'רד? מה זה השם המגעיל הזה? פתאום אני קולט. ג'רד. תמרה. אבל יש לי שם שני שמתאים למרגל. אלפונסו. את לא יודעת את זה? לא. יש לי שם שני, קווין אלפונסו רובין. לגיטימי לגמרי. זה יהיה ככה.